הכנסת זה הגוף שאמון על ביטחון הכנסת. זה הגוף היחידי שיכול לפעול בתוך שטח חסינות הכנסת ולהבטיח למעשה את הכנסת ואת השוהים בה. משמר הכנסת, למשמר הכנסת מתגייסים יוצאי יחידות קרביות, האנשים שלמעשה נמצאים במעגל ההיקפי ובמעגל הפנימי של הכנסת, מהפכים את הכנסת, אחראים על הבטחת המשכן, על הבידוק, הבטחת חברי הכנסת מחוץ למשכן. וכאן באנו היום להראות, להנגיש לקהילה את כל פעילות משמר הכנסת, במקרה הזה את פעילות הכלבנים, שיש לנו גם כן מחלקה של כלבנים שאמונה על גילוי חומרי נפץ. אנחנו כפופים ליושב ראש הכנסת, עובדים תחת קצין הכנסת שכפוף ליושב ראש, פועלים תחת הנחיות של היושב ראש. זהו, יום נחמד מאוד, יום חשוב מאוד.